ולא הרגשת איזשהו חשש לנטרל את המחבל, כי אנחנו מדברים כאן באמת על התחושה הזו של אזרחי מדינת ישראל, שהרבה פעמים מפחדים כדי לא, אתה יודע, שנראה איזה תקרית אל אור עזריה חוזרת אלינו. התקרית הזאת יכולה לקרות בעשרות מקרים. אני לא חושש, אני מעדיף שאשתי תבקר אותי בכלא, מאשר שאשתי תבוא תבכה לי על הקבר. אוקיי, דברים חזקים. יוסי, איך אתה מרגיש הצהריים הזה אחרי האירוע הזה? אני ברוך השם, אשתי קצת חרדה בגלל כל הסיטואציה, אבל אני בסדר. המזל שהייתי בחופש ממילואים ובדיוק היינו פה. אתה רגיל לשאת נשק עליך? זו סיטואציה שאתה מורגל בה? כן. אני עובד הרבה במקומות מסוכנים, גם חייל מילואים בגדוד 8551, גדוד מגן דוד, אז אנחנו מתורגלים לאירועים האלה. אוקיי, אז בשלב הזה נגיד לך תודה על מה שעשית למען עם ישראל, לשמור על עצמך. זה בשביל כל עם ישראל, בשביל הביטחון שלנו.